תודה, יגאל. אני בדרך לאנטארקטיקה, קר שמה, קפוא, רוחות. מה אני צריך ללבוש כשקר? דבר ראשון, יגאל, צריך לחשוב על השכבה הראשונה, מה שנקרא ביגוד טרמי. אוקיי, תסביר את המושג. ביגוד טרמי זה השכבה הראשונה שאנחנו לובשים צמוד לגוף. זאת החולצה שהיא למעשה כמו גופייה, אבל היא עשויה מבד סינתטי, אוקיי. ששומר על חום הגוף ומנדף זיעה. עכשיו, אנחנו צריכים להתאים את סוג ביגוד הטרמי לסוג הטיול שאנחנו הולכים. יהיה קר. תלוי איזה קר. יש קר שאתה הולך לטייל באירופה היפה, אוקיי. והקרה, אתה מטייל ברחובות פריז, וקר. אתה צריך ביגוד שישמור לך על חום הגוף, שלא ייתן לחום הגוף הטבעי להיפלט החוצה. אבל יגאל, אם אתה הולך עכשיו לטייל בערי ההימאליה, ואתה צועד ואתה גם מזיע, אתה צריך ביגוד גם שינדף את הזיעה שמקררת את הגוף, ינדף אותה החוצה, וככה יעזור לגוף לשמור על חום הגוף הטבעי. אתה מדבר על דרגות שונות של אותו ביגוד, או אתה אומר, כל דבר אני צריך להתאים בדיוק לכיוון הנסיעה שלי? אני מדבר על דרגות שונות, והסוגים שונים של בדים. יש בד ששומר על חום הגוף, יש בד שמנדף את הזיעה, וככה עוזר לגוף לשמור על חום הגוף הטבעי שלו. אתה יודע מה יכול לקרות אילולא אתה תהיה עם ביגוד טרמי ותהיה עם חולצה, למשל טריקו שמזיע, ואתה נמצא במינוס של 10 מעלות, אתה יכול להגיע למצב שהחולצה קופאת, וזה יכול להגיע עד מצב של היפותרמיה. זה הופך בעצם לגוש קרח בפני עצמו, ולכן... בדיוק כך. עכשיו, איך אני יודע שאני נכנס לחנות, ומי שעומד מולי יודע מה להציע לי בכלל? קודם כל, כל הבדים היום של הביגוד טרמי הם בדים סינתטיים, הם לא בדים טבעיים. הם עשויים מפוליאסטר או פוליניילון או בדים מהסוג הזה. אחד הבדים המתקדמים ביותר היום, הוא נקרא ביגוד טרמי ללא תפרים. אגב, פיתוח שיוצר בישראל. שזה אגב המילה האחרונה בביגוד לצאת לשטח. נכון. זאת אומרת, זה יכול להתאים גם לחיילים, גם לא רק למי שאתה יודע יוצא לשטח. נכון, אבל זה מיועד לפעילות גופנית בשטח. אוקיי. למה? החולצה הזאת היא עשויה ללא תפרים, היא ארוגה בצורה כזאת שבחלקים שבהם יש הזעת יתר, כמו בבית השחי או בגב, יש הריגה יותר צפופה, וככה מוליך זיעה יותר טוב ומנדף את הזיעה יותר טוב. זאת אומרת, זה בעצם הדרגות שאתה נותן לי. זאת בעצם הדרגה כאילו הגבוהה ביותר לחולצה טרמית. דבר נוסף, החולצה היא מאוד סטרצ'ית, תחזיק. אוקיי. תראי כמה היא סטרצ'ית, כמה היא נוחה לפעילות... ברור, אני רואה מיד את היכולות שלה, כאילו, להתמתח, להתכווץ מחדש. אני יכול ללבוש את זה יום, יומיים, 3, כל כמה זמן מחפשים את זה. אחד היתרונות של ביגוד טרמי, שהוא מנדף את הזיעה, וככה הוא לא שומר זיעה ולא שומר ריח. בערב אתה יכול לאוורר אותו, ולמחרת ללבוש אותו עוד פעם. אז מה אני מבקש בחנות? דרגה 1, דרגה 2, דרגה 3, או שאני בא ואני אומר, עכשיו אני נוסע לאלסקה, או עכשיו אני נוסע לעשות טרק באנפורנה? אתה מבקש את הדרגה שמתאימה לך, קודם כל, לפי סוג הטיול שאתה הולך, ושתיים, גם לפי הכיס. יש מחירים, טווחי מחירים מאוד, מאוד גדולים, אז זה מאוד תלוי לאיזה רמת טיול אתה הולך לטייל בו. יש לך עוד דוגמה לחולצה מדרגה 3 כזאת, מדרגה טובה? זה רק גברים או זה גם נשים? קודם כל, יש לנו את זה גם נשים, יש לנו את זה גם לילדים, יגאל. אוקיי. היום ילדים... מה עם החלק התחתון? אתה מראה לי רק חולצות, אני ישר חושב על גטקס, סליחה, לחמם את המקום החשוב. תמתח, תראה כמה שזה נמתח. תראה. אוקיי. זה לא הגטקס של פעם שמסורבלים, זה גטקס שיושב צמוד לגוף, אתה משוחרר ברגליים, אתה יכול לצעוד, אתה יכול לרוץ. אני רוצה לגלות לך גם משהו. אפילו אני, שתדע, אוקיי, אז אתה יודע שאני... אז אתה כן חובב ביגוד טרמי. אני חובב ביגוד טרמי. אחלה. יופי של... יצאנו לדרך. בכיף, ושיהיה לנו כולנו יום חם.